טוב, צהריים טובים. יש כאן במשנה מחלוקת ובקיבה ותנים אחרים שבגמק אינה, כמעט אינה התייחסות, יש איזה שהוא שורה או שניים, אבל זה שורה או שניים שמועט אפשר לומר המסלית המרובה מאחרי התייחסות הקצת שמה פה. יש בעצם כמה עקרונות מאוד משמעותיים בכל שם בכלל, לאו דווקא במזרחים, על מה זה אחרת אנחנו יוצאים ממסע קרמון פסולה מוקדשים, או יותר לכיוון של איסורי מזבח. טוב, נתחיל אבל את המשנה. אלו מלאו לו ירדו הלן היוצא התמא שנשחט חוץ לזמנו חוץ למקומו, פדלת, כן? שקיבלו פסולים וזרקו את דמו, מי דמר שנשחט בהם, משפחת נאי, יצאו דמו חוץ לקרעים, אתה תרד ושמע לא תרד. שרבי שמעון אומר, כל שפסולו בקודש, קודש מקבלו, לא היה פסולו בקודש, אין הקודש מקבלו. ויש פסולו בקודש, הרווה הנרבה, מוקצה, נאבד, עדיין המחיר והכיליים, וטריפה, וצדופן, ובעלי מומים. במשנה, פלוס מינוס, החלוקה די ברורה, בוודאי לפי רבי שמעון, כפי שהוא אומר, בקודש, ופסולו בקודש, עכשיו, זה לא רק פסולו בקודש, איפה זה התרחש, אלא בעצם רבי שמעון מתאר פסולים בתהליך ההקרבה, אז זרקת לא נכון, הקורבן נטמא, פסולים קיבלו, מחשבת עיגול וכן הלאה, לילה. לעומת שלא בקודש, אבל בעצם בחפצה. כי מראש הקדשת, החפץ לא ראוי. זה יכול להיות רובה, הנרבה, מוקצה, מחיר, אתנן, כליים וכן הלאה. עכשיו, על פניו, בלמום מתאים לתפיסה הזאת. אם תרצו, יכולנו להציג איזו חקירה. אם הבעיה בבלמום זה בעיית ההקרבה שלו, או בעיית החפצה שלו, לפי זה להחליט איפה הוא שייך אותו. על פניו, הוא נראה שהוא שייך בעצם לבעיית לבעיית החפץ, כמו יוצא דופן, כמו טריפה, כמו נרבה. אז יש גם כן בעיה של בעל מום. ובקיבה מכשיר בעלי מומים. בכני סגן הכהנים אומר, דרכי אבת בעלי מומים מעל גבי המזבח. אוקיי, זה המשנה פה. מה בדיוק היחס בין בכני סגן הכהנים לתנא קמא, או רבי שמעון, לא לגמרי ברור, אני לא בטוח שנספיק לעסוק בזה. אבל נתחיל פה בעצם בעמדתו של רבי עקיבא, ולכאורה בניגוד כמו רבי שמעון. הגמרא פה בדף פה עמוד בית, היא עושה אוקימתא במה מדובר. אמר רבי יוחנן, לא הכשיר רבי עקיבא אלא בדוקין שבעין. הועיל וכשרים בעופות. והוא שקדם הקדישן את מומן. אז הגמרא בעצם מביאה פה שני תנאים. תנאי אחד לגבי טיב המום, דוקין שבעין לעומת מומים אחרים, מה זה בדיוק נראה במשך בלי נדר. והתנאי השנייה, שקדם הקדישו את מומו. זה אגב דומה בדיוק הגמרא דף למד ה' עמוד ב', גם שם אומרת, הגמרא מציין משנתנו, וגם שם היא אומרת אותו דבר בדיוק. אוקיי, זה עכשיו, זה כבר אומרת מגביל את רבי עקיבא, מה המשמעות שזה נקבו בהמשך בלי נדר, אבל מה שווה את המשמעות היא, זה מה שהסוגיה בבחרות עושה עם רבי עקיבא. נברא עכשיו למשנה במחוד דף י"ד, כאשר משם הגמרא שואבת את החילוק בין קדם מומן לקדשם או הפוך. משנה שם בפרק השני, כל הקודשים שקדם מום קבוע לקדשם ונפדו, פדיון מוריד בבעל מום, מה שבדרך כלל לא קורה בקודשים, חייבים בבכורה ובמתנות, ויוצאים לחולי, נגזה, זה עבד, ולדן וכיוון מותר, לאחר פדיונן, והשוחטן בחוץ, פטור ונשים תמורה. אוקיי, עכשיו, בינתיים,
זה די סטנדרטי, אני בכוונה לא מתייחס כאן עכשיו לכל הסיפור הזה של פדיון. את הסיפור הזה שצריך פה פדיון נשים בצד. וכתוב פה, שאם קדם מומם להקדשן, אז אין פה שום דבר. הייתי מלחד בבחורה כי הוא לא קודשים, הוא יוצא לחולין כי הוא לא קודשים, אפשר לגזוז ולעבוד, זה לא פסולה מוקדשים, שיש מסור גזעה ועבודה, והוא לא עושה תמורה, ואין שחותי חוץ, ברור שאין שחותי חוץ, כי זה לא קדוש. אלא, אוקיי, וכל שגם הקדישם מתמומם, או מום או מיל הקדישם, לאחר מכן נולד להם מום קבוע, ועבדו פטורים לבחורה מן המתנות, ואין צריכים לחולין, נגזז ובד, ואדם וחרבן אסור, לאחר פדיונם, ושפטו מחוץ חייו. אוקיי, אז המשנה פה אומרת בסעיפה, שאם זה קדם, הקדשה לתמומם, אז הבמה התקדשה, כי הבמה ראויה, לאחר מכן נפל במום, אז היא קדושה לכל דבר, וכל המערכת הזאת, איסור גזעה ועבודה, ותמורה, ושחותי חוץ וכולי, רלוונטי לגביה. אוקיי, עכשיו, עד כאן, זה בסך הכל אומרת, דבר די הגיוני, בעצם הגמרא אומרת כך, אם זה בעל מום, הוא לא מתקדש, אם לעומת זאת הוא תמים, הוא מתקדש. אחרי שהוא מתקדש, לפעמים במום, אז יש שהקדושה כבר נמצאת בתוכו. ממילא, הקדושה בכדי לא פקה, אז ממילא צריך אחר כך, אומרת, דיני הקדושה נוהגים בו, וצריך לטפל בו. עכשיו, הגמרא פה, ממש מיד בתחילת הסוגיה, תמה דנבדו, לא נבדו פטורים, כסוף, קדושת דמים, אוקיי, אז הגמרא מגדירה את זה כקדושת דמים, אם קדם מומם לקדשן, ויש לזה השלכות מסוימות לגבי חצור ופדיון, ומעבר לזה, לכאורה לא קדוש. בינתיים. עכשיו אנחנו עוברים בדף ט"ז, והשוחטן בחוץ פטור. עכשיו, לא ברור מאיפה הציטוט הזה. אם חוזרים למשנה, הציטוט לכאורה על הרישא. קדם מומם לקדשן. רש"י אומר, ספר דברייתא דלעיל, הקודשים שקדם לקדשן מומם קאי. ותוספות אצלנו פה בסוגיה שלנו, פה עמוד ב', ותימא, דפק בית דבחורות, אומרים בשתו מחוץ פטור, והוא למד מחייו, ומוקי אבדוקי שבאה אין לי ודרבי עקיבא, ולכאור אלוקיים את דין דעתם, אלא ברייתא דתן לקוותי דרב ששת. אז רש"י ותוספות חשוב להם שזה יהיה מוסב על הברייתא מסיבה פשוטה, כי הם צריכים שזה יהיה קדם הקדשם את מומם. אם זה קודם בעל מום, אתה לא יכול לומר שוחטן בחוץ יהיה חייב. אם זה קדם הקדשם את מומם, אז יש שם מה להתווכח. בסוגריים, אני רק אוסיף פה לשני אחד, ולא אוכל בזה כרגע, במשיך חוכמה יש לו קטע שדן בזה, הוא, רגע, זה בפרק ריזיין פסוק על בספר דברים, במשנה פרק בית דבחורות, כל הקודשים שכאן מומם קבוע בגמרא, שוחטן בחוץ פטור, אבל הוא למדתי חייב, אבל מה זה קאי? הוא פרש רש, ידעו סייפה דתוספת אל האל, וזה זר מאוד. הוא צודק שזה די ברור, לכאור הזה באמת הציטוט במשנה. זה זר מאוד, יפסיק הגמרא בפירוש התוספת קודם סיומה, ועוד אין המשך לברייתא, ועוד אם התוספת לטא, ויעוין רבנו גרשום שם, והברוד המשנתנו קאי, ולפני הגמרא, הגרסה במשנתנו, קדם הקדשה מומם, שתו מחוץ פטור. אז בסופו של דבר, הוא מגיע לתן נקודה, שהדיון זה הקדם הקדשה ממומן. הוא טוען שזה במשנה, לא בברייתא. אני אומר ככה, הטענות שלו הן טענות רציניות, ובסוף הוא מסיים שם, שזה כאילו מובן מאליו, שהוא צודק ולא רש"י,
אבל בכל מקרה, בין אם זה המשנה הבאתי, זאת שעה פרשנית, מבחינה מהותית, הוויכוח הוא קדם הקדשה נמומה. ועכשיו, הגמרא מביאה פה שתי דעות. דעה אחת שפטור, והשנייה שחייב. הדעה שפטורה היא פשוטה. למה? בסופו של פסול. קדם הקדשה נמומה, אבל פסול, הוא קדוש, הוא פסול להקריב אותו. אז אם אין, בשכות היחוד צריך ראוי לו לפתח אוהל מועד, הוא לא ראוי לפתח אוהל מועד. אז עכשיו בא רב הונא בגמרא ואומר, ומוקינא בדוקין שבעין לבית רבי עקיבא דאמר אם עלו לא ירדו. אז כאן רב הונא לוקח את רבי עקיבא, וממנף אותו לדבר בעצם מרחיק לכת. כן, זה לא רק איזה הלכה בדיני עלו לא ירדו. זה בעצם, בעצם מה אומרת כל הפרק שלנו? יש לי קורבנות שהם פסולים, הם לא צריכים לתת למזבח, הם איכשהו הגיעו למזבח, אז עכשיו מה עושים איתם? וכבר ראינו את זה, שמאוד יכול להיות, שממשיכים להיות לא כשרים. כגון רש"י בדף פ"ב שמדבר על לא לרצון, כגון התפיסה שזה לחמו של מזבח, אז בתור לחמו של מזבח, זה שייך למזבח, אבל אין בזה קיום הקרבה. כבר דיברנו על זה בהרחבה, אומרת כמה פעמים, יש פה קיום הקרבה או לא. אומרת, בפרק פה אני רק אומר, שאם עלה לא ירד, כשהוא בקיבה בא ואומר, שמוש דוקין שבעין שונה מטריפה ורובע, הוא לא טועד שיש קיום הקרבה. הוא טוען שבמסגרת עלה לא ירד, זה לא יורד. עכשיו, תסתכלו שנייה אחת, בדף עין זין עמוד בית, הגמרא שם גם כי מנסה להשתמש בו בעקיבא, לגבי איזשהו הכשר הקרבה, אמרו, טוב, אז בואו קצת נבוא לשם דקה אחת, אני מתנצל שזה לא במקורות, המשנה שמוסקת באימורים שנתערבו. אימורי תמימה עם אימורים של בעלת מום. אז במשהו כמו ברבע האחרון של הדף, יותר, 8-10 שעות מלמטה, תתניא, אמר ביהודה, לא נחלקו בין עזר החכמים על עברי חטאת שנתערבו ועולה שיקרבו. אז חטאת ועולה קרבים. למרות שיש שם דינים שונים לגבי זכת אדם. ברובע ונרבה שלא יקרבו. דהיינו, אם בהמה כשרה התערבבה עם בהמה רובע ונרבה, אז לא מקריבים כלום. החשש מהרובע ומהפסול דוחה גם את הכשר. על מה נחלקו? על דברי עולה תמימה שדברו בדברי בעלת מום. עכשיו, בן עזר אומר יקרבו, וחכמים אומרים לא יקרבו. פשוט הגמרא, רבי אליעזר, זה שתי שעות האחרונות שאני זמין עמוד א', רבי אליעזר, מה ישנה רובה ונרבה דלא חזו? בעלת מום נמי לא חזי. היי, רובה ונרבה זה פסול, בעלת מום זה פסול. אמרו להם בדוקין שבעין, דלי ודבר עקיבא. ואמר, אם עלו לא ירדו. אי, מה אדם רבי עקיבא דיעבד? איך התחילה, מי אמר? אז מה פה, זה בגלל טענה. אין עוד אמר בעקיבא דיעבד, איך התחילה מי אמר. אז אם אני לוקח את הדיעבד הזה עד הסוף, הכוונה, דיעבד זה בכלל לא, אין בזה קיום הקרבה, זה רק מותר לשים אותו אם, אם עלה לא ירד. הגמר, אני אחזור עכשיו לבחורות, גם הגמר בבחורות יודע שזה דיעבד הולך התחילה. אבל הגמר בבחורות אומרת, העובדה שבדיעבד לא ירד מראה לי, שדעתי בעקיבא, יש פה איזו הקרבה, יש פה איזו לכאורה קיום הקרבה, ולכן חייבים שכותי חוץ. דהיינו, הדוקין שבעין פה, או בעלת המום לפי רבי עקיבא, זה לא איזשהו היתר שלא לדחות אותו, להוריד אותו במזבח. זאת אומרת שיש פה תורת הקרבה, ויש פה תורת הקרבה, אז חייבים בחוץ. זה גם מה שהגמרא חשבה בעין זין המודבט, לפחות בשלב הראשון. שהגמרא שם גם כן הסתמכה בקיבה בדוקין שבעין, ולכן נקריב את זה במסגרת של תערובת ולא ניבהל.
יוצא, ודאי בגמרא בבכורות, אני מזכיר, זה מחלוקת שם. לפחות לפי אבהונה, שבעלת מום, שעמדת רבי עקיבא פה, היא לא איזשהו פרט בפרק התשיעי בזבחים. זה בעצם אומר משהו הרבה יותר נרחב לגבי יחס לבעלת המום למזבח. והיות שכן, אז אני יכול לומר חייב בשחותי חוץ, דיינו אני רואה את זה כמישהו מקום כתורת הקרבה. אוקיי, עכשיו, בעקבות זאת, אני רוצה קצת אומרת, הנקודה הזאת ללכת ולהרחיב. כי אכן אנחנו מוצאים המון ביטויים לכך שבעל מום זה לא עוד פסול, או לא דומה כל שאר הפסולים. הוא כאפשר לומר, כאפשר כאילו מה הוא חי בעולם של עצמו. לשם כך, אני אומר כמה מקורות, אני שוב מתנצל מראש, חלקם עליתי עליהם רק היום יש לך חנז, לא כולם דף מקורות, תכף דף מעודכן בין אלו. אני עובר פה דקה אחת לגמרא בתמורה. לא, סליחה, אולי לפני זה, ניקח רמב״ם אחד. זכרות ישראל מזבח פרק ג' הלכה י'. סליחה, על פרק א' הלכה ג', סליחה. לא, שאני מזל להם כרגע אחד. פרקים הלכה י', סליחה. המקדיש טומטום ואדרוגינוס וטריפה וכיליים ויוצא דופן המזבח, פלוס מינוס כל הקבוצה של דף פ"ד עמוד א' במשנה שלנו, הרי זה כמקדיש עצים ואבנים, גורניש. להקדיש טריפה, יוצא דופן, זה כמו להקדיש חתיכת פלסטיק. איזה כמו להקדיש עצים ואבנים. לפי שאין קדושה חלה על גופן, והרי הם חולין לכל דבר, והם אחרו, והביא בדמיהם כל קורבן שירצה. אם הם שוק קדושת הגוף, אז לכן את, בכסף של קדושת דמים אפשר להביא מה שרוצים, אבל אין, הם כמו עצים ואבנים. ואינם כבעל מום, שבעל מום יש במינו קורבן. אבל מקדיש רובה ונרבר, מוקצה ונאבד ויצא לנו מחיר, זה כמקדיש בעל מום עובר, ויראו עד ש... עד שפה מום קבוע ופדו עליו, וכן מקדיש בחוסר זמן, זה כמקדיש בעל מום עובר. אז למה פה לוקח את הפסולים למיניהם, אני רק אתם שתי קבוצות, יש כאלה שזה כמו פלסטיק, יש כאלו שזה כמו בעל מום עובר. עכשיו, הנקודה הקריטית מבחינתי פה, זה שהוא מתחיל מזה, שבגוד טומטום ואדרוגינוס טריפה וכדומה, הרי הם, כמעט, שבעל מום יש במינו קורבן. וזה בגוד לאלו שאין במינן קורבן. עכשיו, כשהרייבד כמובן קופץ על זה וחולק. ופה אני עכשיו, ברמב״ם ברור לחלוטין שדעתו בעל מום, באופן בסיסי, יש בזה קדושה, יש במינו קורבן, זה שונה מטומטום ואדרוגינוס וכל אלו, שהם בכלל לא שייכים, כלומר בעל מום יש במינו קורבן. ואחר כך הוא משווה רובה נרבה וכל בעל מום עובר, שזה גם כן מוזר, כי זה לא מצבים עוברים. אחרי שנרבעה היא כבר רבע, או אחרי שנתנו את זה בתור אתנן, זה כבר גמור. אז כן, אני עובר עכשיו פה לרב חיים, שיש לו קטע שלם בחיבור על הרמב״ם הזה.
בהתחלה הוא קצת עושה בוקימתות, אני כרגע קופץ על הבוקימתות שלו. אבל הוא גם כן מציג פה איזו בעיה. ובהשגות הבא אברהם וכולי, לכרות והרמב״ם תמוהים, מיד איתם במשנה וכולי, ובכל דף י' כי המשנה שראינו קודם, זה מקדיש בעל מום, אין חלב שום קדושת הגוף, והרמב״ם עצמו פסקה כן, ואיך כתב הכה וכולי, אבל, וצריך עיון, ובאמת, והרמב״ם סוגה מפורשת בתמורת דף י' דנך פסולים שנה מבעל מום, שמישהו מינו קורבן, וכן מינו קורבן. אחרות, הרמב״ם הוא נגד גמרא אחת, אבל הוא כמו גמרא שנייה, אז הבעיה היא כבר, לאו דווקא בעתו של הרמב״ם, הבעיה היא כבר בסוגיות. ונראה לומר, והנה, בהד אין קדושה חל על בעל מום, יש למה שני טעמים. שזה חכה קצת עדינה, אבל מה שחשוב לנו עוד מעט יתברר. האחד, משום שאינו ראוי למזבח, אבל כן הוא חי לקדושה עלי. בעצם אי אפשר להקריב אותו, הוא אסור למזבח, כמו עצים ואבנים, אין לו שייכות למזבח, כאילו כמו מה שטונט והדרוגים זה כמו עצים ואבנים, אז גם בעל מום זה ככה, מה שקורה פה אינו ראוי למזבח, וזה שהוא טעם אחר, משום דקה אם להנדקות של הגוף נבדים על ידי מום. ואם כן, מצד יש לו קשור, ודבר שיש בו פתיעה. עכשיו, זה נשמע משהו קצת מעגלי, אבל מה שחשוב בו זה הנקודה הבאה. לפי הצד השני שלו, באופן בסיסי יש קדושה לבעל מום. זה לא כמו צבע אבנים. יש קדושה, כאילו, באופן בסיסי, כשאני מקדיש אותו הוא קדוש. אלא, כשאני חסד, אני לא מקריב אותו, לא, כי יש משהו יותר טוב לעשות איתו, או יש לי אלטרנטיבה טובה יותר. אני יכול לבדות, בעל מום יש דין של בדיעה, אני יכול לבדות ואז להביא קורבן תמים. תהיינו, זה לא בגלל שבעל מום מופקע מקדושה, אלא זה בגלל שאם יש, יש תוכנית עבודה טובה יותר. אז תוכנית עבודה הטובה יותר היא זו שאנחנו נעשה. אבל תוכנית העבודה הזאת, היא מתבססת, יש פה דבר חפץ קדוש, חפץ הקדוש הזה, אבל בואו ניקח אותו למקום יותר טוב, ונעשה משהו יותר מתוחכם, נפדה ונקריב חדש, אבל באופן בסיסי יש בו כמו קדושה. מחירות, אם לא את פתח המילות של הפדיון, אז באמת היינו ייתכן שהיינו מקריבים. אלא שיש לי פתח מילות, אז לכן אני עובד ככה, אני אקרא את זה שוב. בואו נשמע טעם אחר, שהוא נקל מנכון קודשי הגוף נבדים על ידי מום, ואם כן, הנמצא כשמקדישו ודבר שיש לו בדיעה. ועל כן, הוא מקדושת הגוף, תיסוד קדושת הגוף ודבר שאין לו בדיעה. ואחר, כיוון יש לו בדיעה, הוא מקדושת הגוף, ונראה להביא ראה לזה. דיאלתי פה טיפה. אלא ודאי, מצד עצם הפסול שפיר אביחי לקדושה עלי. אלא דדים פדיעה מפקיר קדושת הגוף, אם כן מיקרי דבר שיכול להקדישו בקדושת הגוף, אם כן מיקרי דבר שיכול להקדישו בקדושת הגוף, אלא דדים פדיעה מונעתו. וכיוון דדים פדיעה מהניח תמה, הכן הוא פדיעה, ומבד דדים פדיעה שפיר חי לעלי קדושת הגוף, וכן שפר קיימא דבעל מום עובר חי לקדושת הגוף. הוא טועה פה ואני כרגע לא מתעכב על זה. הוא עושה פה איזו התניה או תלייה בין מום עובר למום קבוע. והוא בעצם אומר כך, שעובדה שבעלת מום עוברת היא קדושה, זה בגלל שבאופן עקרוני גם בעלת מום קבוע היא קדושה. שכמו שהיא תוכנית טובה יותר, אז בעלת מום עובר, התוכנית הטובה היא לחכות שהמום יעבור. לו הבעיה הייתה שקדושה לא חלה על מומים, גם בעלת מום עובר הייתה, לא הייתה קדושה. אלא היות שבאופן בסיסי קדושה חלה על מומים, אלא שכאמור יש אלטרנטיבות עדיפות, אז בעלת מום עובר, הנה, יש אלטרנטיבה לחכות, היא האלטרנטיבה הכי טובה, וכן היא קדושה.
אלא ודאי, נמצא את המפסול שפ וחי לקדושה עלי, אלא דין בדיעה מפקיע קדושת הגוף, וכן, מכיר דבר שיכול להקדישו קדושת הגוף, אלא דין בדיעה מונעתו, וכיוון, דין בדיעה, מה אני אחתם, תהי ראוי לאחר שבוע מומו, אבל כן, אין לו בדיעה, מבד דין בדיעה, שם חי לקדושת הגוף, וכן שפ וקמת, אבל מום עובר, חי לקדושת הגוף. ובזה יתבהר היטב, שום דבר הרמב״ם, שכתב מקדיש רובה ונרבה זה כמדיש בעל מום עובר. כל הצוחיון, מה העניין? אנחנו פסים מום עובר. הרי זה לא מום עובר ברובה הנרבה, ומחיר וצנן, הם לא מומים עוברים. לפי דבר ניחא, זה באמת עיקר פסול, מום קבוע, מום עובר שווים. ואם כן, קיצור, הוא רוצה ללמוד משם ש... כמו שבעלת מום עובר, יש לו קדושה שאין, ואין לי תוכנית עבודה יותר טובה, צריך גם לגבי הקבוצה הזאת. עכשיו אני, כמובן, אני רוצה להתעכב כרגע על החלקה של הרמב"ם שלנו לגבי טומטום לעומת רובה. מה שאני רוצה להתעכב זה שבאופן בסיסי, בעלת מום יש לו קדושה. זה מה שהרמב"ם אומר, זה לא הציב אבנים, קדוש. אני קופץ פה לסיום הרב חיים, והנה חלוק טריפה מבעל מום, בעלת מום. בעלת מום עיקר דינו רק בחילות הקדושה, תלוכל קדושת הגוף, מה שאין כן בטריפה אחדום, עיקר דינו בחילות הקדושה, כי אם בעצם הדבר חשב לה בידי קורבן, מה שמחיים עושה כך. טומטום, הדרוגס, כל אלו, הם בכלל לא יכולים להיות קורבנות. הם מופקעים מתורת קורבנות. בעלת מום, היא לא מופקעת מתורת קורבן. קוראה את קורבן, אלא שכמו, אני לא מעוניין להקריב אותה. ולכן, הגדת הקדושה היא לא קדושת הגוף, אלא קדושה אחרת. אבל זה כבר בשלב השני. השלב הראשון הוא שזה ראוי לקורבן. השלב השני, אומנם זה ראוי לקורבן, עכשיו נבדוק מה עושים. ולפי מה שעושים, ככה נקבע את הקדושה. אבל בסיסית זה שייך לעולם הקורבנות, אני קורא את זה שוב. תראו, מכאן רק מחילות הקדושה במעגל השני, תוכל לקדושת הגוף, מה שגם מטריפה וכדומה, עיקר דם אינו בחלות הקדושה, כי אם דעצם הדבר חשיב לה, מידי לקורבן כלל, ואך, זה ממילא, כתוצר לבד, זה ממילא, זה גורם שלא תוכלו בקדושת הגוף כלל, וכמובן ביטוע, ועכשיו, ופה נפקא מינה מאוד חשובה. וזה מה שיוצא מגמר בתורת דף י"ז, ואני שוב אמניק, אני אקריא את זה לעד, שלא נסתבך איתה. זה תחילת הפרק השלישי מסכת תמורה. מה שם כך. אין לי אלא, כי הגמרא שם דורש את הפסוקים של סוף ויקרא, הפסוקים שעוסקים בתמורה. אין לי אלא תמורה תמימין ולד תמימין. ולד בעל מום ותמורת בעל מום מיניים. תמיד אומר, אם זכה לרבות ולד בעל מומים, אם נקרא לרבות תמורת בעלי מומים. נעמדה פה קצת. ומה, הלכתה משהו לקורבן, לבד רבין עזר, היא בהתאם על עירייה, לבד דברי הכל. אז בוא נתחיל כך. מה אומרת פה הגמרא? אומרת פה הגמרא שבעלי מומים יש להם תמורה. זה בניגוד לטריפה וכל זה. למה? מאותו סיבה. מה זה תמורה בעצם, אם נחשוב איזה דקה? יש את קדושת החפץ מבלי קיום ההקרבה. כלומר, אני הקדשתי בהמה, מה שאני עושה בתמורה, אני מעביר לא את הקיום או את החיוב, אני מעביר את הקדושה. אם תזכרו מה שדיברנו פה כל הזמן, הקדושה לעומת הקיום, הקיום וכדומה, תמורה זה בעצם להעביר את הקדושה מחפץ א' וחפץ ב'. כי זה כמו, אני חוזר לדוגמה של ספר תורה, אז זה כמו, אני לוקח את הספר תורה, ואני מביא את הקדושה שלו גם על הספר לידו. לא שאני צריך לקרוא עכשיו בשני הספרים, אלא אני, הקדושה פשוט עוברת, נודדת מאחד לשני. עכשיו, אם אני אומר שיש תמורה
בבעל מום, ואין כאמור בפסולים האחרים, מה שבעצם אומר שבעל מום יש לו באופן בסיסי הוא קדוש, הוא בניגוד לפסולים האחרים. עכשיו, וזה מה שאני אומרת פה, נכון? כי אני בעצם מעביר את הקדושה. עכשיו חזרתי לרב חיים פה. לפני חילוק תריפה מבעל מום, בעל מום עיקר דינו רק בחילות הקדושה, אוקיי, וכולי. וכמבואר בתמוד אף י"ז, דתריפה לאחר הקדש אין ממירים בה, ובעל מום, כי הגבנה ממירים בו. פשוט דבעל מום עיקר חיסרנו רק בחילות הקדושה. ולאחר שכבר חי לקדושה, לית בי שום דינים, אפילו שנים יש קודשים שנפסלו, ועל כן ממירים בו. מה שאני כן, בטריפה, עיקר דינה ובעיקר דין קורבן. דין בדין קורבן כלל, ובדין קורבן מאכפת על כלל, אם כבר חי לקדושה, אם לא. על כן, גם אתה בדין קורבן והם ממירים בו. אז כמו אומרת, משהו בעצם, מה שבחיים עושה בו זה שתי דברים. א', פתאום, וזה כמו די מפורש ברמב״ם, שבעל מום קדוש ובניגוד לפסולים אחרים, ולכן פסולים אחרים הם כעצים אבנים ובעל מום הוא קורבן, ולכן יש את התמורה. יש פה גם מהלך אחר שאנחנו לא יחסים לזה כרגע, זה שייך לסוגיות אחרות, הבחנה בין מום עובר למום קבוע. אבל לענייננו מספיק פה, גם אם גם מסתפק בנקודה הראשונה, בעל מום יש בו קדושה מעל ומעבר לפסולים אחרים. עכשיו נפתח שנייה שוב פעם דף עין זין. כמו המקרה שמה, זה תערובת של עברי תמימה ועברי בעלת מום. וגם יש בשעת רבי עקיבא, בשעת רבי אליעזר, שמותר להקיב אותם ביחד. אני פה, עין זין עמוד א', בשורה האחרונה. מה ישנה רובה ונקבע לאוחז, במה נאמר לאוחזי? מבואו לבדוקים שמיים ואלי ודבי עקיבא, ומיים עלו לא יהודו. זה כבר קראנו. אי מר דאמר בעקיבא דיעבד דיעבד, לכתחיל מי אמר גם את זה כבר קראנו. אמר פאפה, אוקיי. אחר מסכים קיון של דוגה בי כבש, אז זה הגמר דוחה. אני עכשיו פה, אבל זו נקודה חשובה. אמרות ככה, גיון שלא גבי כבש. אז אוקיי, צריך לא סליחה. ואז מדין אם עלה לא ירד, אז נשים את זה בצד. אלא תם את רבי אליעזר. מת נחמן מום בם, בם עוד לא ירצו, על ידי תערובת ירצו. כוונן מום בם, הוא לא ירצו. אבל המום ירצו. מה זה אומר? בם הוא דלא ירצו, עדי תערובת ירצו. אז זה לכאורה פילי פלואים. גם ברור בגמרא, כפי שמה קודם, שזה לא נוגע לפסולים אחרים. כאילו, מה ישנה רובה ונרבה? אנחנו לא נגיד בם דווקא רובה ונרבה, אבל לא תערובתם. אז התשובה, אז בעצם יש פה בגמרא, אפשר לומר, שתי נקודות. נקודה אחת היא לגבי למה תערובת נקייה, נדבר זה בהמשך בנדר. אבל מה זה בנוי? על התשתית שדברנו קודם. אם הייתי אומר שזה בכלל מופקע מהקרבה, זה בכלל לא שייך לעולם של קורבנות, אז מה, אז גם בתערובת זה לא עזור שום דבר. הגמרא לא באה לדבר פה על ביטול ברוב. הגמרא מדברת פה שתערובת ממהותו כתערובת לא מפריע לך. אומרת, היא לא יודעת שזה יתבטל. אם זה יתבטל, זה כבר לא בעל מום, אבל זה לא ככה, כמובן, גם מדובר פה ביבש ביבש. אז מה קורה? אני בא ואומר, מהותית, אין לי בעיה בתערובת. מדוע כמובן מדבר בעולד לנדר? אבל כל יישוב התשתית שבעלי מום בסיסית הם קשרים למזבח, אלא שהנסיבות אומרות לא להקריב, אז זאת אומרת, נסיבות של תערובת, מסיבות של
תפרטנה לקמן, לא מפריעות להקריב. אבל לו זה לא היה כך, לא מה לדבר. לכן, הגמרא הזאת בעצם מצטרפת לגמרא בתמורה של חיים ציטט, מצטרפת לגמרא בבחורות, לפחות שאתה הונה, שיש חיוש חיותי חוץ, ובעצם בעל מום, אפשר לומר, ראוי למזבח. ולכן, בתערובת שאני פותר את הבעיה, הוא ראוי למזבח באופן עקרוני, זה רק יש, לא נכון להביא אותו למזבח, אבל אם יהיה נכון להביא אותו למזבח בנסיבות מיוחדות, כגון תערובת, אז אכן נעשה את זה. עכשיו יש עוד ביטוי לזה. שנייה אחת. סליחה, קודם כל, לפני עוד ביטוי, יש פה דיון שלהם בחידושי הגר"א מהלוי, מסביב נושאים שלא קשורים אלינו כרגע. בכל מקרה, באיזשהו מקום הוא נזקק לסיפור הזה של תמורה בבעל מום, זה פרק ב' יכול מילה על חי י"א, סעיף ז' בקטע שם. הוא גם כותב דברים מאוד דומים. היי בגמרא בתמורה דף י"ז מבואר דטריפה וכלאיים מצידו ומתות ואנדרוגינוס אין עושים תמורה אף באופן דקדושים קדושת הגוף כגון בנפסלו אחר הקדי שם כמבואר שם עיין שם. החזיר מהגמרא יש פסולים ששייכים גם לדין תמורה כמו טריפה ויוצאי דופן והיינו בגלל שהם פסולים לכן גם אין תמורה. וביור הדבר, בכל הני פסולים, נחתחיל אוכל לקדושת הגוף, מלבד בעל מום. גם אם ניסו אחר הקדש, הוא אומר כך, אם זה המצב כזה לפני הקדש, הוא לא הקדוש בכלל. עכשיו, אם יש לי, טריפה, או אם יש לי במה שנטריפה אחרי שהקדשתי, אז היא לא יוצאת לחולין בלי פדיון, בגלל שהיא הקדשה בתור תמימה. אבל היא לא עושה תמורה. דהיינו, ברגע שהפסול הזה בא לעולם, כגון טריפה, כגון נרבה, כי הקדשתי בהמה שלא נרבעה ולא נטרפה וכן הלאה, אחר כך קרה מקרה והיא נרבעה או נטרפה, אז צריך לבדוק אותה, אבל היא לא עושה תמורה כבר. למה? כי הקדושה נפגמה. אז אני לא יכול גם לצאת על החולין בגלל הקדושה המקורית, אבל הקדושה הבסיסית נפגמה. לעומת זאת, בעל מום, גם, באמת, הקדושה הבסיסית לא נפגמה, והוא מסביר למה. קדושתן, כהנים פסולים, לכתחיל אוכל לקדושה, גם פסול אחר הקדשן, מכל מקום, כיוון, אותם פסולים, פסולים לאוכל לקדושת הגוף, הוא צריכה את הקדושה להיפקע, אלא לא פקע, משום כבר נתקדשה. אינם תוסעים תמורה, וזהו החילוק בין בעל מום לכל הני, בעל מום כל דינו הוא רק לקדושת פלו חל עליו, או דחלות קדושת הגוף, אינם יכול לחול מתחילה עליו. אבל הוא לא הווה מהני, דיושבת עליהם קדושת הגוף, הוא דחז... אוקיי, זה די דומה, פחות יותר לרב חיים, הוא חוזר זה במילה אחרות, אבל זה בעצם אותו העיקרון. אחר כך הוא מקשר את זה בהמשך הדיון שלו, לדין נוסף שמיוחד לבת מום, ככה. הוא מביא פה רמב״ם בחוק פסולי המוקדשים, פרק י"ח, זה תחילת פרק י"ח בחוק פסולי המוקדשים. כל קורבן שנאמר שהוא פסול, בין שנפסל במחשבה, כמו פיגול או לא לשמע, בין במעשה, בין שאירע בו דבר שפסלו, כל אוכל מלכזית ומזיד לוקר. אם אדם אוכל פסולי המוקדשים, הוא לוקר. מה הפסוק? שמה לא תאכל כל תועבה. עכשיו, הפסוק הזה מאוד, הפסוק הזה מאוד סתום. מה בדיוק, מה זה התועבה?
שבאים לאסוף, והגמרא בחולין מתלבטת לגבי מה זה, איזה תועבה מדובר בדיוק. אז בפי השוואל עמדו, אומר הרמב״ם, שאלה כתוב מזהיר אלה על פסולה מוקדשים, תן, התועבה פה זה דבר שפעם היה טוב, עכשיו תיעבו אותו. כאילו, המילה תועבה יכולה להיות דבר נורא, דבר שעושה סקנדל, זה יכול להיות דבר שהיה בסיסית בסדר, אבל עכשיו, אני דוחה אותו עכשיו, אני כרגע כאילו מתאהב אותו, אני דוחה אותו כאילו. ולכן, פסולי המוקדשים, זה תחת הרובריקה של תועבה, לא כי זה הדבר הכי גרוע בעולם, לא תועבה במשמעות הזאת, אלא תועבה במובן הזה שהוא נדחה על ידי, שזה תאב, זה לדחות משהו. מפי השמן עמדו, שקטו מזל פסולי המוקדשים, וכן, חוץ מפיגול או נשמע וכל דברים האלו, מה עוד זה כולל? לכן כל שם שוטל בהם מום. הולכים הם כזית לוקר, הם בכלל כל תועבה, עד שיבלן במום אחר, ויוכלו במובן כמו שביארנו. אומר משה סולובייצ'יק פה, בהתייחסות הרמב״ם הזה, אכן עליו, זה תועבה של פסולים מוקדשים, הוא רק על הפסולים שפסולים בקודש, שם קידוש שחיטה, ואילו על הפסולים שבגופם קודם שחיטה, רק בעל מום לבד, הווי בכלל תועבה, וכן בספר המצוות, לא תעשה קוף מהם כמעט מפורש, וגם ביד החזקה, משמע כן, ולכאור צריך עיון. אתה מתחילה כתב כל קורבן שנאמר שהוא פסול, ומה זה שכתב אחר כך, אכן כל שמשוטל בהם מום, מה ישנם מום משאר פסולים? אכן, הפירוש הוא משום מתחילה הקי על פסולים שבקודש, שם קידוש שחיטה, כמו שכתב, פסול מחשבה, ואחר כך כתב, גם מום אבי בכלל עליו, זה תועבה בסוג של פסולי המוקדשים, וזהו באמת במום בלבד, זה שייך לסוג של פסולי המוקדשים, משאר פסולים שבגופן, קודם שכתב וכדומה, לא שייך לסוג של פסולי המוקדשים. ומכל דבר מספרי, אם מקיים את הפרשנות שלו, הוא בעצם טוען פה שהרמב״ם עושה ולא תאכל כל תועבה שני מקרים. או נשחט בקדושה ואז נפסל בתהליך ההקרבה, או בעל מום. לא פסולים אחרים. זה אולי לא מפורש ברמב״ם, אבל יש לו סיבות שבגללם הוא טוען את זה. אם נקבל את זה, זה יושב אותו עיקרון. העיקרון הוא שבעל מום הוא בסיסית רוי להקרבה, הוא בסיסית קדוש, אלא שכאמור אנחנו לא מעוניינים להקריב אותו. אבל במידה ועיכבנו, יש בזה תורת הקרבה, או כמו בעקיבא בדוקין שבעין, ולכן גם פה בעל מום יהיה שייך לקבוצת הפסולים בקודש, ולא לקבוצה שאין פסולה בקודש. עכשיו, יש פה עוד נקודה אחת שכדאי לציין, דיברנו לפני כן לגבי תמורה, אם תמורת בעל מום קרב או לא, אז מעניין שבשיטה המקובצת בתמורה שמה, לפי זה עמוד ב', עוד י' מסופק הרי בתמורת בעלי מומים עם קריבות עם לאו. אז הרי אפילו מוכן לשקול שיש לבעל מום קדושת הקרבה. שיש קדושת הקרבה, אז לכן התמורה אכן תהיה קרבה. אם הקדושה היא קדושת הקרבה, אני רוצה להקריב על המום שלה, אז בתמורה כבר אין מום, אז אפשר להקריב, כמור מסתפק בזה. טוב. עכשיו פה אני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת. בקשר זה גם כדאי לזכור דבר נוסף, וזה כבר מביא אותנו, אם יוצא לנקודה הבאה. יש בבעלת מום פול איסורים. בניגוד לכל של הפסולים המוקדשים האחרים. אני מקריא לכם פה את הכותרת להלכות איסורי מזבח. שם הרמב"ם מריכז את כל הדברים הללו. שלא להקדיש בעל מום למזבח, שלא ישחוט בעל מום, שלא יזרוק דמו,
יש להקטיר חלבור, יש להקריב בעל מום עובר. יש חמישה לאווים שונים להקרבת בעלי מומים. סליחה, שישה, שקריב בעל מום אפילו בקומות האקום, שלא יטיל מום בקודשים. זה כמו שבעה לאווים מסביב לנושא המומים. עכשיו יש לנו שלא להקריב אתננו מחיר, שלא להקטיר סוב ודבש וכולי. טריפה למשל, המה צריך לרוץ להקריבי עונה. דברים אחרים, חלק מהדברים האחרים, אנחנו פשוט יוצאי דוב וכדומה, אנחנו מעטים אותם, יש מיעוטים, אין לוי. זאת אומרת, רובם הגדול, הם מיעוטים, הם פסולים. אין ספק שהם פסולים, אבל הם לא, אין בזה בכך לאו. כן, רוב רובם של הפסולים, אנחנו לומדים שהם פסולים, הם במלאבים. במומים, הבעיה אומרת, יש לאבים מכאן ועד הודעה חדשה. שבעה לאבים מסביב להקבת בעלי מום. היחידי הנוסף זה או סור דבש או אתנן ומחיר. זה כבר מדור שני. ואחרי שכבר ראינו שבעלי מום הם בעצם קשורים להקרבה, אז אני חושב, נדמה לי שזה קשור בזה. אולי משתי סיבות. א', קודם כל, רק במת הזיהוי. אם אני מזהה, כאילו, בינתיים הבאתי לכם כל מיני סוגיות והלכות ורמב"מים שבעל מום הוא יוצא דופן לכל שאר הפסולים. אז גם פה אני רואה אותו דבר. אז על פניו, זה לכאורה אמור להתקשר. עכשיו, אני חושב שזה גם מתקשר, זה מתקשר לפי רגע משתי סיבות. רמה אחת, קשור מה שדיברנו עד עכשיו. ופה דקה אני רוצה באמת להכניס פה עיקרון שהוא מופיע בספר המצוות בהרבה מקומות, במקום הכי בולט בהלכות העדות ודיינים. יש לנו כל מיני הלכות, אני חושב שזה גם עלה פה בעבר, יש לנו כל מיני הלכות בהלכות העדות ודיינות, שמוני המצוות למיניהם, וגם הרמב״ם בלומת מקרים, רואים לנכון לנות אותם כלאווים. אז למשל, אם אני מכיר את ספר המצוות, יש לנו כך. מצווה ריש צדיק, שלחתוך הגדרים בעומד הדעת החזק. אסור מרד לדון לפי עומד. מצווה ריש פי חטא, יזיר אדם שלחתוך הגדרים על חבר המון בעדות עד אחד. לפי בתכלית הקשות. יש לאו, אסור לדון לפי עד אחד. אז אנחנו מכירים את הפסוק. ומקום עד אחד ביש כל יום כל חטאת, לא יומת עמד לפי עד אחד, וכו'. או יש לנו, יזיר הדיין, שלא, יזיר מהנוש הנוס על חטאו. כלומר, הבעיה הקשה בכל זה, והרמב"ן שואל את זה שם לגבי אונס. מה הולך פה? האם יש לי לאו שעשוי להעניש מי שכח חצי שיעור? ברור שלא. כמו שאין לי לאו שעשוי להעניש מי שאישן ביום רביעי. בגלל שהוא לא עשה מעשה עבירה. מה אפשר לעשות? ביום רביעי מותר, אסור לעשן, אבל מותר להדליק אש ביום רביעי. וחצי שיעור, התורה לא קרא לזה חילול שבת, היא קרא לזה משהו אחר. אותו הדבר, שאם אני אומר שעבירה באונס זה לא עבירה, כי הוא אנוס ואין מעשה עבירה באונס, אז לא רק שאני לא צריך לאו, לא יכול להיות לאו הדבר כזה. או מה זה אחרת? יש לאו. הלאו הזה נקרא, לא תרצח. או אם תרצו, לא תעשו עוול במשפט. כנ"ל, אם עד אחד פסול העדות, אז
בשביל מה אני צריך, אם אני לא מאמין לעד אחד, אם אני חושב שעד אחד, אסור להאמין לו. אז למה צריך לאו? זאת אומרת, אם אני לא מאמין לסיפור, אז מבחינת הדיין זה לא קרה. זה לא קרה, ברור שאסור להניש. אז בא כוחה, אתה צריך להניח שאני באמת כן מאמין לסיפור, ואז למרות שבמין הסיפור, פלחות דיינות, אסור לדיין לפי קרי דין לעבוד על פי זה. אם לא הייתי מאמין סיפור, זה היה שוב פעם, לא תסוף במשפט, לא תרצח, לא תגנוב וכן הלאה. אז אני כנראה צריך להניח שאני מאמין לסיפור, למרות שאני מאמין לסיפור, אסור לי לפעול על פי זה. כנ"ל, שלא לדון על פי עומד הדעת. כנ"ל, הרמב״ם הזה, ורב חיים כבר אמר את זה, הרמב״ם שהוא מונה לאו לא להעניש על פי באונס, זה ברור שהרמב״ם חושב שמעשה ובאונס הוא מעשה עבירה. ובעצם מלכות מעשה עבירה הוא חילל שבת, אלא שמלכות עונשים, מלכות סנהדרין, לא מענישים אדם באונס. וכן הלאה. וכמו זה, אלה לא הדוגמאות היחידות, ולא רק מלכות העדות ודיינות, יש כל מיני דוגמאות כאלו. זאת אומרת, ברגע שיש לי איסור נפרד, זה אומר שזה לא המגדיר את התחום, זה משהו בחוץ. עכשיו, אם יש לי איסורים מיוחדים על בעל מום, כנראה, עכשיו, זה לא הכרחי, אפשר לומר שא' זה לא מועיל, ב' זה גם אסור בגלל במקדש. אבל אני חושב שאם ניקח את כל מה שאומרים עד עכשיו, שבעל מום באופן עקרוני ובתורת הקרבה, אלא שהתורה לא מעוניינת בזה, יותר קל להבין למה שלהבין. כי אם הוא לא בתורת הקרבה, אני לא צריך את הלאווים, פשוט, אם זה עצים ואבנים, אין לאו שלא להקריב עצים ואבנים. אגב, אין גם לאו לגבי חיה, נכון? זה סוגיה קודם לכם. אז מה אני צריך, ככל שזה פשוט פסול, זה פסול לשומע ישראל. או בבית אחר, זה משהו חולין בעזרה. אם אני בא ואומר שבמום זה לא חולין בעזרה, זה בעצם קדוש, אלא שאני לא מעוניין כמו להגשים את התוכנית, יש לי בו קדושה, והתוכנית שלי לא להקריב את זה, אז אני צריך לאו, שיגיד לי, למרות שזה קדוש ויכול להיקרב, אל תעשה את זה. אז כאמור, זה לא חייב להיות, ניתן לומר שזה פסול לחלוטין, ופשוט לא מעוניין שזה יפגע במזבח. אבל נדמה לי, לא משהו כמו שראינו, זה הרבה יותר מובן, למה טוב באמת, מתחילה לאסור. זה לא מסביר את כל הסיפור שם, יש שם גם עוקבים נוספים, אבל זו כלילה אחת שנדמה לי מחזקת את הכיוון הזה. עכשיו, אבל יש פה דבר שני. למה באמת יש לאו? יש לאו בגלל שאנחנו בעצם חושבים שלהקריב בעל מום זה פעולה לא ראויה כפי שמיה. לא, אז זה מלאך יצעק, נכון? כנב הבאתם את הגזול ואת הפיסח ואת העיוור ורון נוחב, יש בדיוק... כל הצעקות הם, בגלל שבת בעל מום היא בעצם פגיעה, כמו שדיברנו בשום קודמים. נביא בעל מום זה בעצם מזלזל בקדוש ברוך הוא. זה גנאי למזבח, גנאי לשכינה. זה זלזול, הכוון הפכתך, יצחה יישא פניך. בעברית אחרת, הבעיה הבסיסית לא בחפצה. בעל מום בחפצה לא הבעיה. הבעיה היא יחס של הבן אדם. עכשיו, זה כנראה בניגוד לאחרים. שחלק מהאחרים, אולי הבעיה לא ביחס. כי מבחינתי, מה רבי יוצא דופן? אני יכול להבין בסדר, אתנן ומחיר, אולי זה בעיה של יחס. או אני יודע מה זה ניר בא. יוצא דופן, למה זה מיד היחס? הבמה הרי היא כרגע... זה כמו, משום מה, זה יתפס, אני לא יכול להסביר את זה יותר מדי טוב, ולא רוצה לשמע בומבסטי, אבל יוצא דופן זה חיסרון ב... כאילו, הבעיה היא לא... זה כאילו איזה חיסרון ביחידה כבעל חי. כי לא יודע, זה גם בכל מילה זה שיקול, או לגבי תומת לידה. כי זה בעצם ייצור שלא נולד אם נרצה, אומרת, כשאף אחד פה לא יעלב, סטטיסטית מסתם יש פה.
בכל אופן, כאילו, אין אם אותו מתומת לידה, אין גביבות מילה, זה משנה. בבית אחרת, רוב הפסולים הללו, טריפה, יוצא דופן, רובה, נרבה, טומטומת דרוגנס וכן הלאה וכן הלאה, הבעיה בעצם, שוב, אני לא... ועכשיו שם הבעיה בייצור, בבעל החי, ובעל מום זה בדיוק ההפך. אנחנו לא מגדירים את הייצור כייצור בעל מום, אלא יש לי פה חיפת שהוא בעצם, הוא ייצור כאילו רואי למזבח, אבל זה מגונה ומזלזל להביא את הבעל מום. אז ממילא, הבעיה היא כמו הזלזול, לא החיפץ, ביוצא דופן ההפך. הבעיה בחיפץ, לא בזלזול. כי מבחינה הלכתית, החיפץ לא מספיק קיים להיות, כי זה לא מוגדר כמין הבהמה, מן המקר ומן הצום. לעומת זאת, בבעלמום בעצם הבעיה היא בזלזול. עכשיו, היות שבעיה בזלזול, אז יש להבים. אם אתה מביא פסול, אין להב, זה פשוט פסול. אם אתה מביא דבר שהוא מזלזל ומגונה, אז יש להב. זה פשוט הלהב הזה. בבעלמום יש המון להבים, ובאתנן ומחיר. כי גם אתנן ומחיר כנראה נתפסים בכל זאת כאיזשהו סוג של זלזול. אבל הדברים האחרים אינם... אין באמת המרכיב הזה. עכשיו, אפשר, כמו שאמרתי קודם, באופן תיאורטי, אפשר לדבר על כך ששני הדברים נכונים, זה גם פסול בחפצה, וזה גם זלזול. אבל, לא, כמו שאמרנו קודם, שתי הנקודות האלו משתלבות. והיינו, מצד אחד, זאת אומרת, לא פסול עד הסוף בחפצה, אז מה אם כך הבעיה? הבעיה היא כאמור הזלזול, אז הזלזול זאת הבעיה. עכשיו, היות שיש זלזול, אני לא יכול להקריב. כשאני לא יכול להקריב, וזה מתרגם אחר כך, וזה מה שיש שם בבחיים ובחושי הגרם, זה מתרגם בסוף גם לבעיות בהקרבה. אבל בסיסי, נקודת המוצא, היא היחס, לא החפץ כשלעצמו, ולכן, אם זה מום עובר, למשל, אז הבעיה נפטרת. כי כמו, הבעיה לא הייתה בקדושה, הבעיה הייתה אך ורק לבוא למזבח עם משהו עם מום, עבר המום. ויש, נדמה לי, שתי דוגמאות מאוד בולטות לזה. אחת כבר ראינו, זה בוא נחזור את הפיין זין. אלתן דבר, מום בא, באו להוצא ידי טהור ותירצו. זה אני חושב בדיוק מסביר מדוע אין בעיה בקריב בתערובת. כל הדברים האחרים, מה הם בעצם? הם היו בחפצה. אני לא יכול להקריב למזבח, דבר שלא ראוי לו, רק בגלל שאני תקוע. כי בעצם מה הבעיה פה? הבעיה פה, יש לי במה אחת צריכה להגיע למזבח, במה אחת אסור שתגיע למזבח. כי אחת צריכה להיות על המזבח, שתי אסור שתהיה שם. אז ההנחיה הכללית היא, עדיף לא לעשות נזק, מאשר לעשות גם תועלת וגם נזק. עדיף לא להועיל ולא להזיק, דהיינו לא להביא את הקורבן שחייב בהקרבה, ולהביא את הקורבן שאסור להקריב אותו, מאשר להביא את שניהם. כי אנחנו מוותרים על הקורבן שלא יפגוע במזבח עם קורבן פסול. זה נכון לכל הקורבנות שהם קבוצים באבנים. אבל בבעל מום, מה הבעיה? הבעיה זה היחס. אבל אם אני במצב של תערובת, אין בזה זלזול. אני חושב, פה הסיבה שבבעל מום, זה לא כי אני מוצאת את הקדוש ברוך הוא הכי מאוס ואת הכי פחות יפה. כי זה לא שאני כחושה. מה שאני רוצה לעשות פה, אני פשוט לא, ביד נסיבות אני נאלץ. אם יש לי אילוץ, זה כבר לא זלזול. אז רבי אליעזר חושב שזה מה שקרב גם מזבח. זה קרב גם מזבח, כי הבעיה לקריב אותו במזבח, כאמור, היא בעצם יחסו של האדם. אז אם יש איזה הסבר או הצדקה, אז אין בעיה. אז זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, הלכה מאוד מעניינת ברמב״ם, יסוד מזבח א' ג'. המתכוון לומר שלמים ומה עולה, עולה ואמר שלמים, לא אמר כלום,
עד שפי וליבו שווים. לפיכך, המתכוון לומר על בעל מום עולה וקדישו שלמים, או שלמים ומה עולה, אף על פי שהתכוון לאיסור, אינו לוקה. אוקיי, עכשיו זה פחות חשוב לנו. מי ש... עכשיו, המשך פה יותר חשוב. מי שדימה שמותר להקדיש בעל מום למזבח והקדיש, הרי זה קדוש ואינו לוקה. הוא חי בטעות, הוא חושב שמותר להקדיש במול המזבח. הרי זה קדוש ואינו לוקה. למה? עכשיו קופץ פה הרייבד בהשגה ארוכה. מה אברהם טעה בזה? כי מי שדימה שמותר להקדיש במול המזבח והקדיש אינו קדוש כלל, שוב כדי יש טעות, אוקיי, קיצר, אני לא קצת בקלב, הרבה פה ישר קופץ. עכשיו, מה קורה ברמב״ם? מה שקורה ברמב״ם, אז הרמב״ם בא ומקשה מדינה הקדש טעות. ברמב״ם זה לא הקדש טעות, זאת אומרת, אני התכוונתי להקדיש, לא ידעתי שאסור, דיינו, זה אומר מותר, זה לא טעות. מדוע אנחנו במצב כזה נקבל, נגיד שזה קדוש? כי כמו אין בנו כשל עצמו. הבעיה היא שאני מקריב דבר שיש בו זיזול ופגיעה ביחס מזלזל. אז אם אני חושב שהיחס הוא בסדר, אז אין פה זיזול. עכשיו, היה אפשר להתווכח על זה. וגם, עכשיו אומרים, לא לוקה, נדמה לי, אני לא בטוח ש... שיש דיונים פה, האם זו הכוונה שפטור אבל אסור מדאורייתא, או שגם זה לא. תסתכלו במאמר פרנקל אחרי זה, נדמה לי שכן. בכל אופן, היה אפשר לומר, מעין מה שמעריק אומר לגבי סוטה. המעריק אומר שאישה שזינתה תחת בעלה, אבל היא חשבה שמותר. אז המעריק אומר שהיא אסורה לבעלה. שוגג, אז הוא אומר, היא שוגגת במעשה עבירה. אז לגבי יום כיפור, אנחנו נגדיר את זה כשוגג, לא כמזיד. אבל היא מזידה, היא עדיין אישה שבגדה. היא עדיין מעלה מעל באישה. כאילו, היא עדיין בגדה, למרות שאני חושב שזה מותר. היא פשוט חשבה שהתורה מתירה לבגוד. אז, והאיסור אישה לבעלה, זה לא בגלל שהיא עשתה מעשה עבירה. איסור אישה לבעלה, זה בגלל בגידה. היה אפשר גם פה לומר אותו דבר. התורה אסרה לתת חפץ מזלזל. בלי קשר אם הוא מזיד או שוגג. עצם הנתינה, גם בשוגג, זה יחס מזלזל. היה אפשר לומר את זה, אפילו הגיוני לומר את זה. ייתכן שאמנם חושב שזה לא מזלזל אם אתה חושב שהקדוש ברוך הוא מתיר את זה, כי הוא במחאות מסכים. אני לא יודע. אבל מה שכן יודע, זה אני חושב שאם הרמב״ם פוסק, שבמקרה שהוא שוגג, זה קדוש, אינו לוקה, זה משתלב בזה שבה היא לא בחפץ, אלא כאמור, הבעיה היא ביחס, וממילא, כשהיחס היא בטעות, זה משנה את היחס שלי ליחס שלו. אוקיי, עכשיו, זה מביא אותנו ל... עוד נקודה אחת, שבעצם נקודת המעבר פה בין מה שלנו היום לבין מה שלנו בפעם הבאה בלי נהדר, כי אני כמובן עכשיו לא נספיק את ההמשך. וזה גמרא במנחות דף חפי. הגמרא דנה שם לגבי ציץ. מה ציץ מרצה? ועשה אהרון את עוון הקודשים, איזה עוון? סתם ולא פרש. הקודשים. איזה עוון של קודשים? אז הגמרא שם, אם נכון, היא מעלה קובעי השערות. וכי איזה עוון הוא נושא? אם אתה עוון פיגול, לא יקבל למה לא יחשב. אם אתה עוון נותר, לא יקבל למה לא ירצה. הנה נושא, לעוון תומה שלא מקבל בציבור. אוקיי. אז הגמרא אומרת שכמובן, ההנחה היא שרוצים לחפש פסול כמה כאילו, כמה שפחות דרמטי, או נאמר זה ככה, כמה שאתה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, זה עדיף. אז היא מתחילה מפיגול, כי פיגול צריך לזכור שבאופן בסיסי פיגול זה קורבן שקרב, כרצת פסול,
ככה הרצאת, כהרצאת כשר, ככה הרצאת פסול, פיגול זה הרצאה. זה כהרצאה פסולה, אבל זאת הרצאה. אחרי מתחילה משם, אוקיי, אז היא אומרת, תבואו נתומה, למה שותה בציבור? מה זה אומר לך? באופן בסיסי, תואת הקרבה שייכת בתומה. היות שתואת הקרבה שייכת בתומה, והראיה שבציבור זה כשר, אז עם אלה גם בציץ זה כשר. אפשר גם להסביר את זה בלי הרבה קושי, שהציץ והציבור נותנים בערך את אותו, כאילו, מה שהציבור נותן בפני עצמו, גם הציץ יכול לתת. בכל מקרה, אם זה קרב, קדת וחדין, אז זה הותר מכללו, זה מראה שיש בו תורת הקרבה. אם יש בו תורת הקרבה, גם הציץ יעזור. אוקיי, אז הגמרא עכשיו מתחילה לחפש אלטרנטיבות אחרות שהותרו במכללם. מה תקרא בזרע, אם האבון יוצא, השמאל, יש כל מיני מקרים כאלו. שמאל הותר ביום הכיפורים, יוצא הותר בבמה, וכולי וכולי. בהמשך הסוגיה, חפי עמוד א' למטה, אמר לי רב סימא ברייד רב אידי רב אשי, ואמר לי רב סימא ברייד רב אשי רב אשי, ואם אבון בעל מום שותר מקרו בעופות. ואמר מר, תמוז זכות בבהמה ותמוז זכות בעופות. אמר לי, עליך אמר קרא, לא ירצה כי לא רצון יהיה להם. והיינו, צריך פה איזשהו מיעוט מיוחד שלא לרצות. עכשיו, מה בעצם קורה פה? מה בעצם באה ואומרת שגם בעל מום זה הותר מכללו. הותר מכללו בגלל עופות. עוד דקה נתייחס לכך. אבל קודם כל, ברגע שאתה אומר שהותר מכללו, וזה ההיגיון של כל הסוגיה הזאת. ההיגיון של כל הסוגיה הזאת היא שאמנת שציץ יוכל לרצות, צריך דבר שיש בתורת הקרבה. איפה נמצא? בדברים שהותרו מכללם. ובעל מום הותר מכללו. כי בבעל מום יש תורת הקרבה. ואז צריך לומר, ואז הוא אומר, לא, הוא אומר ככה. יש בו, אם תרצה, תורת הקרבה, יש בו קדושת הקרבה, אבל אין בו ריצוי. ופה אני עושה נקודה אחת. ציץ צריך מרצה, כי אתה עומד לפני השם. כי הרעיון שציץ בעצם הוביל אותך להיות לפני השם. ו... זה בדיוק הבעיה בבעל מום. הבעיה בבעל מום זה בדיוק אז, כאילו, היחס שלו. אז ציץ בעצם בא ואומר, יש כל הזמן יחס, כי יש יחס מובנה שעמידה לפני השם, ובעל מום, פה בדיוק הבעייתיות. אז לכן הציץ לא, כנראה לא יכול לפתור את זה. זה אומר מסברה או כתם הדקרה. אבל בכל מקרה, הגמרא פה בדיוק מציעה שגם בעל מום זה הותר מכללו, וזה יושב על כל התשתית שדיברנו קודם. עכשיו, זה כמובן הביא אותי לנקודת המעבר לסוגיה, או להמשך הסוגיה. הגמרא מוכיחה את זה מעופות. ובעצם, אם אני צדקתי מה שאמרתי בחמש שקולות האחרונות, אז זה בעצם אומר שגם התשתית של הסיפור של עופות הוא בנקודה הזאת. בלעד, אני אמרת כבר פעם באה, אני חושב, אין כאחיד שם בזה מספיק. יש הרי דיונים ידועים באחרונים, לגבי, האמת, האם מחוסר עבר בעוף זה, או מה ככה, האם בעופות יש פסול מום, או שאין פסול מום בעופות ויש בעיות אחרות. כנה לגבי גוי. עכשיו, מה שקורה, אני חושב בגמרא הזאת פה, זה בעצם מה שהגמרא באה לומר. הגמרא אומרת כך, בהחלט ייתכן, כאילו מה כך, זה לא שבעוף אין פסול מום. כי יכול להיות לומר, עופות זה למחר, עופות זה, הם לא בתורת הקרבה, ודיברנו על זה בעבר כשבדנו את הסוגיות של עופות. אלא, יכול להיות לומר, עוף זה בריאה אחרת, זה אופרה אחרת לגמרי, ולכן נוגע לדיון הזה. אומרת, לא, מה אומרת? עקרונית, יש בעל מום בעוף. אבל זה יותר מכללו. ולמה? או, סתם, לא למה, אלא מה זה יושב? העובדה שזה יותר מכללו בעופות, או בבית אחרת, הכשר מום בעופות, זה לא בגלל שאין מום בעופות, או זה לא בגלל שעופות זה עולם אחר לגמרי. זה בגלל שבעצם גם בבהמות, באופן עקרוני,
מום יש בקדושת הקרבה. גם בהמה, באופן בסיסי, אפשר להקריב בעל מום. לולי, כמו שדיברנו קודם. או מחירות, זה בעצם לא לולי, בגלל כמו שדיברנו קודם. והיינו, מותר עקרונית יש בקדושה, זה יושב על התשתית של קדושת הקורבנות, אלא שיש איסורים שאומרים לא להקריב כאמור בגלל לא לרצון יהיה לכם, אבל אז ממילא אנחנו לא מקריבים. אז באופות אנחנו מנטרלים משום מה את האיסורים הללו, זה כבר שואל הפעם הבאה, אנחנו מנטרלים את האיסורים האלו, אבל מה זה אומר? זה בעצם אומר שבגלל שבהמה בעל מום מוטת הקרבה, אז גם באוף אני יכול לבוא ולומר, אין בעיה עקרונית להקריב אוף, הבעיה, ולמה? בגלל שבעל מום באופן בסיסי קשה לגמרי. ככה נדמה לי יוצא מגמר שמה. עכשיו המשך, זה כמובן יהיה המשך הסוגיה פה. מה לגבי לא בעל מום, אלא נרבה או משהו כזה. אבל עם זה כמובן נחכה לפעם הבאה. אבל ברוב, אני חושב שהגמרא פה פחות או יותר, מה שמה אומרת, שייתכן מאוד שהסיפור של עופות, זה לא בנוי כך שעוף זה סיפור אחר לגמרי, אלא שגם בבהמה, באופן עקרוני, בעל מום כשר. אוקיי, נעצור בנקודה הזאת. בלי נראה פעם הבאה, נעשה כמובן את המעבר לעופות, וגם במסגרת הזאת נשתדל גם לבדוק סוגי מומים שונים. עכשיו, בדף, אני אקריא לכם בניין את הדף מעודכן, בדף המעודכן, אז פעם, מה שדבר פעם הבאה זה יהיה פחות או יותר מקור דלת עד ח' פלוס מינוס. וכן, ואוקיי, זה אומרת, נדבק בעופות ודוקין שבעין וכל ה... ספוס הזה בעצם ילך בעקבות מה שדברנו היום וגם בעקבות השוק באופן כללי.